והמלחמה פורצת. כינור, מי שיזם במקור את הפנייה לפוטין היה זלנסקי. זלנסקי התקשר אליי וביקש שאני אצור קשר עם פוטין כדי לעזור, כדי... תוך כדי לחימה כבר. כן, כן, המלחמה החלה והוא במצוקה. ואז אני מתחיל שיחות הלוך חזור, הלוך חזור, פוטין, זלנסקי. מתחילות לעבור טיוטות, נייר, דרכנו. לא היה צעד שעשיתי בלי תאום מלא עם ביידן, עם מקרו, עם בוריס ג'ונסון, שולץ, וכמובן עם זלנסקי. וכשאתה מקלף, מקלף, אני הייתי תחת הרושם ששני הצדדים רוצים הפסקת אש. מאוד. ויצאתי מאוד אופטימי. כי הוא מוותר על ההצטרפות לנאטו, כן. שזאת סיבת הפלישה. פוטין אמר, רק תגידו שאתם לא מצטרפים לנאטו ואני לא אפלוש. והוא מוותר על שני הדברים. בוריס ג'ונסון היה מאוד בקו התקיף. הייתי אומר שמקרון ושולץ היו בקו היותר פרגמטי, נקרא לזה. וביידן גם וגם. ואני בסך הכל מוציא לפועל ומתווך, אבל אני, הכתובת שלי זה אמריקה בעניין הזה, ואני לא פועל על דעת עצמי. כל פעולה שעשיתי הייתה מתואמת לפרטי פרטים, גם עם ארצות הברית, גם עם גרמניה, גם עם צרפת. אז הם בעצם חדלו את זה? בגדול, כן, בגדול הם חדלו את זה, ובאותו זמן חשבתי שהם שוגים.